הצטרפו אלינו ונמשיך יחד כדי לקדם את היחסים בין ישראל ויפן. יש כאן פוטנציאל עצום שטרם מוצע. היפנים הם פרטנרים נאמנים לשיתוף פעולה ארוך טווח. מדי שנה מעניקה לשכת המסחר ישראל-יפן פרסים לחברות ישראליות על הצטיינותן בעסקים עם יפן. הצלחתן של החברות נמדדת לא רק בהיקף המסחר, אלא גם בפיתוח מוצר חדשני ופורץ דרך, וביצירת שיתופי פעולה מוצלחים לשנים ארוכות. אני שמחה ומתרגשת להנחות הערב את טקס אירוע מצוינות בעסקים עם יפן לשנת 2014. I'm very pleased and privileged to be invited to this award ceremony for business excellence with Japan, organized by the Israel-Japan Chamber of Commerce. It is always a great pleasure to be among friends, in particular friends of Japan, as you all are. אנו שמחים לארח אתכם באירוע שהפך כבר למסורת, הענקת פרסי המצוינות של לשכת המסחר ישראל-יפן. לשכת המסחר שלנו תחגוג בעוד שנתיים 60 שנה של פעילות נמרצת למען קידום היחסים בין ישראל ויפן. ישראל מייצאת ליפן טכנולוגיות וידע הייטקי ברמות המתקדמות והעדכניות ביותר. עצם העובדה שהמוצרים שלנו כל כך מבוקשים במדינה מתקדמת ומפותחת כמו יפן, הידועה בעולם בקדמה הטכנולוגית שלה, היא מחמאה אדירה לאנשי התעשייה שלנו, ואכן חלק גדול מזוכי הפרסים מגיעים מהתחומים האלה. It was a great honor for me to visit Japan as a part of an official economic Israeli delegation last November, and we were fascinated by the Japanese remarkable determination, hard work, industrial success, science, and ideas. Japan is one of the most technological and productive states in the world. Israel's economy is very innovative, and in every field, medical devices, agri-tech, fintech, cybersecurity, renewable energy, and homeland security. Our economies are complementary, and therefore cooperation is natural. לאחר לבטים רבים בחרנו ב6 חברות. פלסן סאסה מהתחום הביטחוני, סלברייט מתחום האלקטרוניקה, סטרטסיס מתחום ההנדסה האלקטרונית, ריווק מתחום השיקום הרפואי, אספרו אקוסטי גייד מתחום האודיו, ויהלומי דלומי מתחום היהלומים. I'd like to say how pleased I am to join this ceremony and to recognize and commend the good job done by each and every one of the winners. I wish the winners continued success, and I hope to see more Israeli businesses penetrating into the Japanese market. The embassy and JETRO, we have here JETRO's representative, will be happy to offer whatever assistance you may require in doing business with Japan. היפנים והאומה היפנית והעם היפני והחברות היפניות מצטיינות למעשה בתעשייה מאוד מפוארת, מאוד מתקדמת, ואנחנו מצטיינים, כמו שאתם יודעים, בלהביא רעיונות, להביא פתרונות, להיות מאוד חדשניים, ושני הדברים בעצם משלימים אחד את השני. אני קורא לכל אחד מכם, בין אם אתם עושים עסקים עם יפן, יפנים, כמו כל אחד אחר, בסופו של יום, מחפשים את הסיבה לעשות עסקים טובים. כאשר אתם חושבים על עסקים עם יפן, יש הבדלים תרבותיים, וזה רק עושה טוב.